הנכונות הזאת ללכת עוד צעד, ולפעמים עוד צעד ועוד צעד, ובאמת לא להסתפק במועט באיזשהו אופן, אבל לא מתוך לחץ, או הישגיות, או איזה פחד שלא תעשה את העבודה כמו שצריך, אלא שוב, באמת מהמקום הזה של הסקרנות ועניין אמיתי להכיר ולאפשר לדמות באמת להיוולד. אבל זה חשוב שזה לא יהיה מלחץ, כי שוב, כל דבר נחמד ונהדר כזה שאנחנו נדבר עליו, איזה 7 דמויות ישר קופצות אליו ואומרות, אוקיי, לרשימת הפרפקציוניזם, לרשימת המבקר הפנימי, על מה אפשר לבקר את לילך בפעם הבאה שהיא תנחה, נוסיף את זה גם, וכולי וכולי וכולי. אז צריך להיות נורא ערניים לזה, ולהישאר גם עם קצת חוש הומור, וגם עם מודעות לדמויות שנורא בקלות מנחסות את כל הידע, ומתחילות להשתמש בו לפעמים.